רכשתי לפני 3.5 שנים את השליטה בטיב טעם, שגם היא הייתה בצרות, וכל החוכמה. החוכמה היא כמובן לאתר תמיד חברות במצוקה כדי לקנות אותן בזול, בתנאי שיש להן פוטנציאל. מה פתאום טיב טעם? מי שאולי קרא פעם עיתונים, תמיד תקפו אותי, אני בא מבית דתי, מה פתאום טיב טעם, ומוכרים חזיר וכל מה שאתם רוצים. עסקים, אנחנו לא מערבבים, אני עד היום לא אוכל לבן, לא שייך. קודמי, הייתה לו אסטרטגיה של מרקט שר. בגלל זה הוא איבד את הרשת. הוא הלך ובא להנהלה, ואמר להם, אני רוצה להיות מספר 3 בארץ, אחרי מגה ושופרסל. והתחילו לפתוח חנויות, חנות וחנות וחנות וחנות, ופתחו טונות של חנויות. ולפני שאני באתי, סגרו וסגרו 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 וסגרו, ואת מה שהם לא סגרו, אני סגרתי. טיב טעם זאת רשת נישתית. היא פונה לנישה מסוימת, היא מוכרת לא זול, אבל כי היא עובדת בשבת, היא עובדת בשישי, 200% משכורת אתה משלם, ואני מחזיק פי 2 שטח. למה? כדי לתת לכם רווחה. לא להיות כמו רמי לוי, לצטופף עם של הזוז עם העגלות וכולם ככה. האם התערבות רגולטורית גרמה לך בשלב כזה או אחר, או בארגז או בטיב טעם, לשנות את האסטרטגיה? ארגז זה חברה פרטית. אז אני, מכל הכבוד בכל הרגולטורים, אף אחד לא יכול להגיד לי כלום. האם יש לך תוכנית כלשהי, נניח שפתאום יש מצב שמחליטים שסוגרים את העסקים שבת? וזה יכול להיות. אם זה יקרה, אז מכה קשה. זה לא יקרה. זה לא יקרה. קודם כל אנחנו נערער 50 שנה לבתי משפט. נתחיל מזה. עד שכל ערעור, אגב, כל בעלי המקולות שהלכו לבגץ, כן? אם אנחנו נסגור בשבת, מצבם לא ישתפר אפילו ב0.5%. פתחנו עכשיו חנות ששרפו אותה כבר כמה פעמים באבן גבירול. תלכו לראות אותה. חנות של 200 מטר, משקיעים בה 2.5 מיליון שקל. מי שיכול להתחרות בזה עם הכל? ציינת על החנות של טיב טעם שפיצצו אותה. יש שם שתי פיצוצים לפי דעתי, ואמרו שזה גורמים עברייניים, לא עברייניים, די השקט מעט. בכלל ברשת, מה, מפריע לך שחודשיים לא פוצצו אותה או מה? לא, השאלה אם זה באמת היה הרבה חשדות. חודשיים, כן. ברייני, לא ברייני, כן זה... קודם כל, 3 פעמים. זה היה מושקע גם. 3 פעמים שרפו אותה. משטרת ישראל, אתם יודעים, זה גוף מאוד מאוד חזק, מאוד חכם, מאוד מוצלח וכו'. שאלו אותי אחרי השריפה האחרונה, אמרתי, הבעיה היא לא השריפה, הבעיה היא שאין לי שום ציפיות ממשטרת ישראל. זאת הבעיה. זאת אומרת, אני לא מאמין שיהיו עוד נעשות שום דבר. זו הבעיה הגדולה, שאין לך ציפיות מגוף כזה, כלום.